ייגמר. מה אפשר להגיד פה, אה? אנחנו הולכים להיכנס לים בעונה הנכונה, בטמפרטורה הנכונה. תוביל אותה. כן. 1400. וואלה, אתמול גלשתי איתה. איזה כיף. בטח, מסתכלת, כן. אני יש לה את המוצא הזה. אז היא לא יכולה למצוא. מוכן? שנינו נכנסים. 3. רגע, זה לא עמוק פה מספיק. עמוק, עמוק. לא, זה לא עמוק מספיק, אני רוצה לצלם אותנו שאנחנו בעומק. תומאס, אני פותח עיניים גם! יאללה. אני לא יכול לפתוח, אני מדשות. תומאס, איזה טירוף! יאללה. נכון? כן, 3. 4. כנס! וואלה, פתחתי עיניים. מה פתחת? כנס, תשב איתי למטה עם עיניים פתוחות, תדבר למצלמה. יורדים עכשיו, דבר עם המצלמה, תומאס. אין לי אוויר לקחת. נכון? 3. 4. אין לי כוח בריאות, אחי. אני לא מספיק. אוי אוי אוי. איזה ענק זה אחי, זה וידאו, אתה קולט? באיכות HD. הופלה. אני מצלם אותך הכי תופס גל. בגלל זה צ'ק, או משהו שתמיד עליך זה הכי נוח. לא, אבל זה כיף. יש לך חופש. חופש תנועה. שקט, אתה מבין? שקט פה. אחי, תחשוב אני משחק פריסבי, זה ביד הזאת, וככה אני זורק את זה אליך. מחזיק את הגופו ככה, זורק את הפריסבי. תגיד, מה, תסתבר לעדים בפנים? יש מצב, תראה לי. אבל יש לי פתרון לזה. אולי לא מספיק אטומה. לא היה תאומה, פשוט יש לזה פתרון. צריך לדחוף פה 2 ניירות בקטנים שיספגו אותה לחוץ. איזה נייר סופג לחוץ? יש נייר מיוחד שסופג לחוץ, לא? כל נייר, אחי.
שנוגעים איתו את הידיים, הגס הזה. נהר עיתון אפילו? לא, נראה לי שם לא... זה כמו שברירית. כן. בוא ניכנס פנימה. מה, לא ניתן לזה משחק פריסבי? בטח. לא, קודם כל נשתה קצת מהאיילנד. נאכל קצת מהבמבה. And just then... יאללה. בוא נצא? בוא נגיע זמן לסגור אותו. כמה זמן הבטריה מחזיקה? יש לו עוד שעתיים צילום. אם אני רוצה.